כולנו שילמנו בשביל החלום שלך. אם באת הנה בשביל לבקש מחילה, אז אתה יכול לשכוח מזה. היי, אני מבין. אבל למה את בורחת ממני? אתה זה שברחת ממני. הלכת בלי להגיד כלום. לא הייתה לי ברירה. בלי להגיד אפילו שלום. תראה איך אתה נראה. כמו מה? כמו מה? כמו דוס? תגיד את זה. אני לא אמרתי את זה. מה יש לכם? למה תמיד אתם חושבים שאתם יודעים הכל? אז עכשיו זה אתם. אני גידלתי אותך, ועכשיו הפכתי להיות אתם! הספר הזה יסתיים סוף סוף רק בזכותך. רגע, חכי שנייה, רוחלה. בבקשה, אני בסך הכל רוצה לדבר. על אברי. מי את בשבילו? את אהבת פעם? מה את רוצה ממני? אמה, אני מצטער. על הכל. הזמן אתה רודף אחרי איזה משהו שאתה בטוח שהוא העיקר, שהוא הכי חשוב מבחינתך. אתה עושה הכל, אתה נותן הכל רק בשביל להשיג אותה. שהוא אצלך ביד. פתאום קולט שאתה מאבד משהו בדרך. מתי אתה חוזר? יש לך את המשחק הכי חשוב בחיים שלך, עוד מעט שכחת? בשביל זה מכרת אותנו?